הכל בעצמו עולה מתוך המציאות. כמו שהוזכר בגמרא בפסוקים, הלבואות בוחש צורכו ועזור. העזור, עם ישראל, במקום שצומח וקורא, גם מבלי שיש מישהו שקורא את קוראיך, שעמדת מכריז, קרוב, לכן אני מוכרח להתנצל שלא הייתי מעיז לעמוד ולדבר בפני קהל קודש, קהילה קדושה, אבל היום במצב של כל לקרוא, במצב של סכון לרוחנית בצד סכון לגשמית חשוב. כתוב בפוסק, וימוסר יקים לבדו, ויאורת איש אימוי עד אביס השח, ותיקה ירח יקוי, וירקי לא יכולו עם האיגה בכף ירחוי, ותיקה חוף כף בגב ינק. מהפסוקים עצמם לא יודעים מי זה האיש, למה המלחמה, למה המאבק, עד הרי שושה. אבל מתוך דברו של משמע, שהמאבק כאן היה של סורו של איסו, אותו איש הוא סורו של איסו, כמו שראיתי אומר. והוא נלחם עם יקל, לא על ערכים גשמיים, את זה הוא כבר איבד, את המיטב השמיים ושמרי אורץ הוא כבר איבד בברכוס של יצחוק. אבל הפעם הוא נלחם על הרמה הרוחנית שלהם. ויאורץ איש אימוי עד הרי ששח, ואומר שכל המלחמות שהיה לעם ישראל, עד הרי ששח ופירושו עד אותו זמן, שכבר יבוא הזמן של לאור ראשים בארצים, פרטס על איסו ובריסו לשם המלוך. יהיה כאובים לדוקת, דאג לבניו לזרוע אחריו ונאבק עם כל המגמות הסופיות שעמדו עליו ישראל לעקור אותם. והקשר עם בוי ורלו, לעקור אותם מצל השם תמימו בכל צורותיהם. אז גם כמובן הוא כבר עמד ונאבק בכל המאבקים שהיו לעם ישראל במשך הדורות, אם זה עם הצדוקים בימי חז"ל, אם זה כוחות האסכולה שקמו לפני 300 שנה, אם זה הקומוניזם, הסוציאליזם, הציוניזם, כולל ליאנקל כבר דאג שאותם מלחמות שנלחמו בני ישראל בכל הדורות האלו, הוא נאבק ביער כאילו יוכלו, הייתי מצליח לגרום לכך שכל אותן מלחמות יזליחו בידי, ואף על פי שהיו הרבה שנפלו בקרב הזה. אבל עם ישראל היום חי וקיים, גם פה בארץ הקודש הוקם שלטון שמגמתו הייתה לעקור תורה מישראל. ובדרך הטבע לא היה שום סיכוי. השלטון בידם ניסו לעקור קהילות שלמות שהחזיקו מעמד בכל גלויותיהם במסירות נפש. לא רעדה ידם לגזוז פאות מילדי ישראל, להכניס אותם לכימות תינופת רוחניים הכי גרועים שבעולם. ותקוותם הייתה שלא יזוכר שם ישראל עוד,
שעם ישראל יהפך להיות ככל האומס, ככל הגויים של כוי חיבי סניות. והקדוש ברוך הוא ברוי ברכם. לא עלה בידה, ועלה פה בן חמוסו, ארץ הקודש מלאה בתהילה. עשרות אלפים שהוגים בתהילה כמו שעלו לפני מאות שנים. זה הכל מכוחו של ויאבק איש, ויאבק יקב נאבק, וירא כי לא יוכל לו. אין היום שום תנועות שיכולות לערער את שלטון התורה של בעם ישראל. אבל אומרים חז"ל, דבר אחד, ויגע בכף ירך, ירך יקב, והוא צורע ירך, בחלק אחד יקב לא הצליח. מהו אותו חלק? אומרים חז"ל, אלו תמכין דאורייס. הבנה פשוטה, תמכין דאורייס, הכוונה, אלו שתומכים כספית, אבל זה לא מדויק. תמכין דאורייס פירושו כל הדברים שהם לא עצם הטבע, אבל הם מחזיקים טבע. ואחד הדברים שכואב הלב לראות, שבדור כזה שלנו, המחזיקות, המחזיקים היותר גדולים בתהילה זה נשות ישראל. עשרות אלפים נשים מוסרות נפש כאן בארץ, בחוץ לארץ, שבעליהם יוכלו לשבת וללמוד בלי שום תרדה. נותנות על עצמן עוד פרנסה, לא היה כך בשנים קודם. זה לא היה לפני מאות שנים. נותנות על עצמן את כל העול של ענייני הבית במסירות נפש, מתוך רצון, לא מתוך שנייה, באהבה. להזיק תהיל בישראל. והשמחה היותר גדולה שבנגדותיהם, דינה, מוישה שלהם מצליח בחדר, אם המוישה שלהם הוא גדל בישיבת סמי ומצליח ללמוד עם אלה שמיים ולדעים לקים. והאסון הכי גדול שלא יבוא, נמחס בשלומם, הילד לא עומד בדרכנו. והרי הכל נס, למרות כל הפיתויים, למרות כל הלחצים הכלכליים ויתר והרוחניים, למרות כל כלי התקשורת המטונפים, אף על פי כן, נשות ישראל עומדות על העיקר, פלא. היבוסר יקב לבדי פירושו בדרך ראש תלם, יקב הוא. ברקלי הזו נלחם יקב ויר כי לא יכולו. הוא הצליח להביס את כל העובדים על תל. אם זה אלו שבאו לייצר כאילו תורה חדשה, תורת הביסיונים, אסכולה, או יתר מי שבא לערער על הביטוס התל, כל אלה ירדו לטמיון. ודווקא כאן, באותם קודש קודושי של נשות ישראל, תמכין דאורייתא הכי גדולים, יותר מכל המיליונרים שנותנים כסף, בקדושה בעצמה, פה רואים את הים, בתיקה, כף רגל, ירך ינקי. דווקא פה המאבק, כמה שכבר שנים על גבי שנים, בני ישראל נלחמים בציפורניהם עם כל מיני כנסים וכל כוירה, ואין אוזן שומעת עד הסוף, אולי קשה להגיד, אין אוזן שומעת, אבל עדיין המצב של הצניעות
שזו הייתה גולת הכותרת של נשות ישראל, הנה היא באוהל. הצביעוס של רוחם, הצביעוס של כל נשות ישראל בכל הדורות, פה, דווקא פה פגע יד, הצליחה יד הסוטו, יד הסור של ליסון, בעיגה, בכפרך, והשאיר לנו את המאבק, יקר לא גמר את המאבק, יתר המאבקים הוא גמר עד המיש השחר. התאלה הזו יזרות אלה מוחלפת, ישראל לא יעזוב את קולו ואת קורו בשום יחסים, בשום פיתויים. לא מדברים על יחידים, אבל עם ישראל, העיקר, עמי, וכאן זועק יכול הקדוש ברוך הוא. עמי זוכר לנו, מה יהיה הצורך? והנאמר על בילון, על בולוק, אנחנו שומעים את כל השם שזועק במסתורים, יש שמוקים, יש לקדוש ברוך הוא במסתורים שמוקים. תבדוק אותו במקום כזה שאף אחד לא יכול להגיע לעומק האסון של חורבן הבית, לא יכולים להגיע לעומק האסון של הגולוס. הקדוש ברוך הוא רואה את האובר ואת האוסים יחד, הוא בוכה, הוא קיבש לנו במסתורים טיל קרש. וכאן הבכי של הקדוש ברוך הוא, מועד של הקדוש ברוך הוא, עמי, זכור מה יועד לך, כל אותם ראשי המדינה לפני 78 שנה. מה הם זממו בכוח יעקרו דיבן ילדי ישראל? את הזקנים כך הם אמרו, אנחנו ניתן לבתי כנסיות. את הנפש, את התוחלת של עם ישראל, יהודים איבדו פרנסתם עד פת לחם בגלל שלא רצו לשלוח ילד לחינוך חילוני, וכל יתר התכנים הארסיים שהם מופיעים בכל מקום בכלי התקשורת. כל אלה הבטיחו להם, לפי דעתם, אולי בדרך הטבע, שבאמת לא יישאר אף ילד שיודע לומר שמע ישראל, שאולי לא יהיה שום בית ששם התורה שולטת, זה עלה פה בהנחמוסה, עלה פה בהנחמוסה בכל המקומות היותר רחוקים, אפילו בקיבוצים ומושבים שהיו מיוסדים על ידי סוין הדס, יש כולל, יש בכנסת, מפעלים עתירי הון, הם זקוקים, עומדים בתור לבקש הכשר, לא מהרבנות הראשית, הכשר ממדד זה ומדד זה. אם הם היו רואים את זה, היו חוזרים לקבריהם. אבל הקדוש ברוך הוא פונה אלינו, עמי, זכור לנו, מי אמר לכם? מי הציל אתכם, את אתכם, את ילדיכם, את אבותיכם? לא בדרך הטבע. אז דרך הרגע הקדוש ברוך הוא, במסתורים תהיו כנפש עמי. זכור לנו, מה יועץ הולך עוד רואיני, שאמר כך וכך לא יהיו תהי דבר מסבורת יותר. זכור לנו, ומי אמר לכם בכל נשמוך הוא, כמובן, גם כבחן, ואתה נשמוך הוא קיים, דרכה, איך נרים פנים אל הלוקרים, כשאנחנו בעצמנו, את אותה פריצות שאנחנו נגדה, אנחנו בידינו מכניסים, לתוך בתי, את אותם כל אותם השירים, לא קרים
אז פתאום נמצא גם בידיים של המחות שלי. אז הדשבון חוזרת, אבי, זכור אלנו. והכל קורה, קורא של הקדשבון חוזרת. דימותיו של הקדשבון חוזרת, אנחנו אומרים, יש צרות, לא אבינו. כל כך הרבה חלויים, השם אלכם. כל כך הרבה צרות, גם המלחמה הזו גובה בדרשה קורבנות, כמו שהרב הזכיר, לא דרך הטבע, שכל כל החיים ישנו, היו שצריכים להיות עיונים יום ולילה, אבל לא ראו, שהקדוש ברוך הוא רצה לרמז, תדעו לכם, מי השומר האמיתי. לא כוי חיבי סיליוטי, לא כל הכבוד לצהל. הנה, צהל שלכם. צהל שלכם, תראו מה הוא שווה. למול יש את דיבוך הוא שמל, אבל יכול להיות אסון כפול, פי אלף. שש שעות פה הסתובבו אנשים בלי שמישהו עומד נמדם. מי שמל? שאין לי מסבור. איך פניבך נלים פנים כלפי אלוקינו? איך נלים פנים כלפי אבותינו בידיים? את אותה צניעות, כתר המלכוס של עם ישראל, את אותו ריחוק, ריחוק השעת מעמי, מחלשים הביתה עם איזה מכשיר קטן. עם כל מיני מגבלות שלא אמיתות, שאין בהן ממש. מעות של הקדוש ברוך הוא. כתוב בקדמונים שזה מעות, יכול להיות מעות של שמחה. שהקדוש ברוך הוא בוכה על מי שאי אפשר לעשות בטלה ועסק. הוא בוכה מעות של שמחה. וכל אותן נשים שמוסרות נפש, שבעליהם יוכלו ללמוד תורה מבלי שום הפרעה, הקדוש ברוך הוא מוריד דמעות של שמחה, חזו בוני, לא יישא חביבי, שלוקחות על עצמן, וכאן הכל כויבי, וכאן הכל כויבי, בס ישראל, בן ישראל, זכור, מה יהיו עצמך, והדמעות שהן לא של שמחה, גורמות השלוש, חס ושלום. המלחמה צריכה להיות בשורש שהדריבוך הוא יפסיק לבכות, ואז ממילא כל הצרות, גם לתפילה יחלוף, יחלוף. ולכן אני שומע כל כולי, כל יחלוף, כל בן. ששוקלת איזה מרבוש ללבוש עם כל מיני תגים שאין להם ביסוס, עם צורת לבוש של כיסוי ראש שגרוע מפריעות ראש. יש את איזה סעיף קטן שאפשר להגיד, זה דומה לכיסוי ראש, אבל זה לא כיסוי ראש. זה פריצות שהקדוש ברוך הוא בוכה עליהם. וכל אישה כזו וכל בעל כזה צריך לשמוע את הקול קוי של הקדוש ברוך הוא. תחשבי רגע. כל אחד יש ילדים, כל אחד יש קרובים. מה זה דמעות של הקדוש ברוך הוא? איך זה לא לשמוע? ולא להרגיש את הכאב של מיילו. זה לא פוגע דווקא, האסונות הם לא דווקא אצלנו שלקויים בנו. גם להיות, אחרי שאין לנו מבואה, אבל אני לא יכול לדבר אלינו במעשים. וכדי להיות נובי צריך להיות בדני מסוים. וגם להודיע את הצער של מיילו, לא כל אחד ראוי.
אותם אנשים שהתאדו, הקלף כשר, הדיו כשר, בשם המודיעים, אבל המטרה היא לא הם, המטרה היא להודיע, להודיע לאחרים, כמו שהפוסק אומר, כמו שהפוסק אומר, שהקדוש ברוך הוא מדבר, הוא מדבר אל דרך הטהורים, דרך הקדושים. ולכן הם שומעים באיזה מקום על אסונות, זה כל עמק חור, לא לאלה שקוראים האסונות. אז צריכים לחשוב, מה זה אומר מלבוש בגד שלא כל כך מתאים לחוקי ההלכה? מה מונח בפאה שלא לא מוכשרת על ידי גדולי הפוסקים? מי יכול לעמוד בפני היד המאשימה של אותו תינוק שמת בעריסה, והאימא שואלת למה רבנו שלנו? למה התינוק שלי מת בעריסה, איזה עבירה הוא עבר, ואיזה עבירה אני עברתי? למה אותו נער שבליל הבר מצווה עולה למרומים, ואימא שואלת למה רבנו שלנו? ויש איזה יד מאשימה, לא יש, כשהיא ראש לא כראוי, הבגד לא כראוי, או המכשירים הנפרונים מגיעים שם הביתה, אז למה אני אשמה? כולם לסבול איזה גוף אחד. כי קץ האש ולך הגודש, ודווקא הכל כוי לקרוא, עובר דרך הטהורים, דרך אלה שהם אותו עם מרכב הפוסק אומר, שובו בני אדום, תושב ארש עד דקו, עד דכדוכו של נפש, לנבואה, בתוימר, אין נובי. הנוכל, תושב ארש עד דקו, עד דכדוכו של נפש, דיכו אדם. כל האסונות האלה שלא יקרו, קרו, ושומעים להם כל שומע, להחזיק מעמד, לשמוע אסונות כאלה, אנשים צעירים, ילדים, תינוקות. למה רבן שלנו? יש איזה אצבע מאשימה, הפאה הזו היא לא צנועה. הבגד הזה לא מתאים לתס ישראל. נכון, זה קשה. קשה להיות אחרת מכולם, אבל זה פיקוח נפש. לסכומן, ולכן אני אומר, הכנס הזה פה הוא כל כוילה, מבלי שצריך שיהיו כוילים, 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 בואו נאמר, מו איקרו, מה צריך לזכור? הדיוק הימים בקרי, זה הפחד הכי גדול, הקדוש ברוך הוא סוי נזימו, לא כל דברים כתוב שהקדוש ברוך הוא שוינה, אבל זימו כתוב שהקדוש ברוך הוא שוינה. הדבר שהקדוש ברוך הוא שוינה זה הכי מכאיב לו, ואז הוא מסתגר במסתורים תמכי נפשי והדמעות יורדות, ואת התוצאות של אותן דמעות אנחנו רואים בחוש בשנים האחרונות, גם הקורונה שכבר לא זוכרים אותה, אבל כמה מאות מאות תלמידי חכמים איבדנו ללמדו אותה מגיפו. מגיפו היא הסיבה. יש סיבות למגיף. ויתר אותה מחנה ארורה שלוקחת כותרת כל יום שמועה, שלא תהיה יותר. שמועה עוד פלני, עוד פלני. במחנה יש. יש איזה קול כאלה בכל המחלות האלה, בכל האירועים האלה. וזה הבחינה, אם תלך ומבקרי, נגיד מקרה, זה לא מקרה, זה קול כאלה, גם המלחמה כאן, פעולה קול כאלה. כמו שהרב אמר, לעקור את הכוח בעצם יודי,
לא לחשוב שאנחנו מוגנים על ידי כוחות טבעיים. הקדוש ברוך הוא מראה שזה הבל המונים, שום דבר לא מגן. ובעצם חסלילה, באמצע הקופס, יכול לקרות, היה יכול להיות אסון נורא של אלפי אנשים היו חס בשביל. עם מי, השם שבו מנון וכמו שכתוב. לולי השם שלא יורדו וקומו ליודום, נעלי בחוש, לולי השם. אלפי מחבלים מסתובבים בכל הנגב, ויותר, המרחב היותר גדול. ואין מי שעומד נגדם, לולי השם, בחרש אטום בונו. מי אמר לנו? תעקו הקדוש ברוך הוא בקום עלינו אודם, מה התשובה שלנו? איך אנחנו נותנים תודה לקדוש ברוך הוא? מה עושים לשם? בפייה לא קשירה, במכשיר שלא לגמרי כשר. זכור עמי, עמי זכור. זה הכל כל שעומד עם רואים, ועם הכנס הזה קצת. יעורר, יחזיר השומה, יחזיר להרגשה האמיתית ואויר לזכורנו ומאו ישומה ישומה כל שויפו של שויפו של משיח וכל הציר אבויר ושוב לפשע ביקו אמרו השם ומולו אורד